אהלן, אני איתן, כיף שהגעתם לפה. אז אני אעשה לכם איזשהו סיור קצר במערכת. מערכת סופר מגניבה, אני אשתדל לעשות את זה כמה שיותר קצר, ובסוף מה בעצם אני מציע. אה, בואו נעבור למחשב. אז טוב שאנחנו פה, אני רוצה להראות לכם את המערכת שלנו. אז המערכת שלנו בנויה בצורה כזאת בגדול, פה משמאל יש את כל הלשוניות, פה יש כל מיני דוחות, כמה לידים נכנסו, אני עכשיו פשוט בחשבון דמה שפתחתי לצורך ההדגמה, כמה לידים יש, מאיפה הם נכנסו, אפשר לראות פה כל מיני משימות שיש לנו לעשות, נהדר. הדבר הראשון שאני רוצה להראות זה מה שנקרא אומני צ'אנל, באומני צ'אנל זה אומר שכל אפשרויות השיח שלנו עם לקוחות, אם זה בפייסבוק, אם זה אינסטגרם, אם זה וואטסאפ, אימייל, הכל מגיע לפה, ופה רואים ממש את כל השיחות, ויש אייקון קטן ליד כל שיחה שמראה לנו מאיפה זה מגיע. עכשיו, כשאני שולח לבן אדם הודעה אינסטגרם, אז אני שולח דרך פה, והוא מבחינתו מקבל את זה מהערוץ האישי שלי, זאת אומרת, הוא לא רואה, גם כשאנחנו התכתבנו, או כשנתכתב, אז זה יעבור דרך פה, אבל מבחינתכם זה יראה הוואטסאפ האישי, או הפייסבוק האישי, בעצם אי אפשר לדעת שהכל קורה דרך המערכת, זה חלק מהרעיון. אז כל השיחות מרוכזות לפה. אנשי קשר, כל אנשי הקשר, אפשר לייבא את האנשי קשר שלכם, זה הכל פה דוגמאות, ככה זה נראה, עם האימייל, עם הטלפון, אפשר לייבא לפה את כל האנשי קשר שלכם, אפשר שלא, אבל כל לקוח שנרשם ונכנס בעצם לתוך פעילות כלשהי במערכת, נשמר לנו פה, אפשר לעשות פה רשימות בכל מיני צורות, זאת אומרת, אני יכול לעשות פה רשימה של רק אנשים X, רק אנשים Y, וממש לשמור את זה כרשימה חכמה, שמתעדכנת איך שאנחנו קובעים אותה. יש פה תגיות, אם זה פולו-אפ, אם זה ליד חם, אם זה, אפשר לתייג פה לקוח בכל מיני צורות, ולעשות לנו רשימה רק של לידים חמים, רק של פולו-אפים, ממש זה עושה סדר קצת באנשי קשר. תהליך הלקוח, שזה בעצם הרעיון של המערכת, היא עושה איזשהו תהליך לקוח, אז יש לנו בעצם ליד חדש שנכנס, בעצם המסלול שעובר הליד שלכם, אלה התחנות שהוא עובר, אוקיי, זה נקרא פייפליין, הוא עובר פה בתוך הפייפליין הזה, מרגע שהוא ליד חדש, הוא התחמם, הצלחנו לחמם אותו, הוא עבר למצב של חימום, כי הוא לחץ על איזשהו טריגר, או ראה איזושהי פרסומת שלנו, קבע איתנו פגישה, הגיע לפגישה, לשיעור, לטיפול, לא משנה מה, בוצעה מחירה, והאם הוא השאיר ביקורת או לא השאיר ביקורת. שוב, אפשר לסדר את זה איך שאנחנו רוצים, לכתוב פה מה שבא לנו, להוסיף עוד פייפליינים כאלה, נגיד אצלי יש בן אדם חדש שהגיע, בן אדם אחרי שכבר עשה איתי פגישה, איזשהו תהליך שהוא עובר, ואחרי שכבר קבענו, כל אחד כזה זה פייפליין משלו עם תחנות אחרות. שאלה שעולה הרבה זה עניין היומן, אז יש פה את היומן, הוא יכול להסתנכרן גם לקלנדלי, גם לגוגל, לאפל, הוא יכול להתחבר פה לכל היומנים, פה רואים הכל, אנחנו ממש יכולים לראות פה כל המוצרים שלנו, פה מצד ימין למטה, אנחנו יכולים לבחור את הכל, יכולים לראות איזה אנחנו רוצים, כשאני מכניס ביומן בטלפון זה מתעדכן לי לפה, אני יכול לעשות פה לכל יומן, לכל מוצר שלי יומן משלו, למשל guided meditation, אני ממש יכול לבחור אם יש ביומן שבן אדם נכנס לקבוע, אז איזה תמונה הוא רואה, איזשהו תיאור קצר, באיזה שעות או ימים אני מוכן לקבל את השירות הזה, נגיד guided meditation, אני עושה רק ביום ראשון ב-12 בצהריים, אז אני עושה פה רק יום ראשון, כל השאר מבטל, ומכניס את השעות הרלוונטיות, ובן אדם שנכנס לקבוע, רק את השעות שאני קבעתי, הוא יוכל לתאם אליהם. ואז יש פה כל מיני נוטיפיקיישנס שהוא מקבל, אם זה אימיילים, אבל אנחנו עושים את זה באוטומציות של SMS, זה פחות רלוונטי, אבל אפשר גם לשלוח אימייל של נקבע פגישה, נקבע תור, ועוד מלא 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 אפשרויות. והדבר הכי מגניב פה זה האוטומציות, יש פה אוטומציות, אפשר כל דבר לעשות אוטומציות, זה לדוגמה מרקטינג אוטומציות, בסדר? סתם לדוגמה, טריגר, זה בן אדם קבע פגישה, אתם רואים פה, appointment confirmed, אישרנו את הפגישה שלו, אפשר לעשות גם מצב שהוא קובע פגישה, והכל קורה רק אם אני אישרתי אותה, זאת אומרת, לא חובה שזה יאושר אוטומטית, והוא מתחיל
מתחיל איזושהי אוטומציה, כל מיני דברים מאחורי הקלעים, כדי שהוא לא ימשיך לקבל הודעות, נגיד אם הוא נכנס לאיזשהו workflow קודם, הוא כבר עבר לדבר הבא, הוא קבע פגישה, אז הוא כבר לא ליד חדש, אז הוא יכול לסיים את התהליך שמה, עובר לתהליך חדש, סבבה? אז פה שולח לו confirmation mail, שלחנו לו מייל, הפגישה שלך אושרה, אחרי 24 שעות הוא מקבל מייל תזכורת, אחרי עוד שעה לפני, 1 hour before the appointment, בסדר? הוא מחכה לשעה לפני הפגישה, יש לו הודעה, גם באימייל, גם ב-SMS, SMS מבחינתנו זה וואטסאפ, ובעצם כל דבר כזה יכול לקרות באוטומציה. זו הייתה דוגמה אחת. בן אדם לא הופיע על הפגישה. אוקיי? Appointment status is no show. נכנסתי למערכת, אמרתי לו, תקשיב, הבן אדם לא הגיע לאפליקציה, אז אני שולח לו מייל לקביעה מחדש, SMS, סליחה, צר לי שלא הגעת, מחכה יום אחד, שולח לו עוד SMS, ואפשר לבנות פה אין סוף אפשרויות, סופר מתוחכמות, באימייל, בוואטסאפ, כן ענה, לא ענה, לשאול אותו שאלות, אם אתה רוצה לעשות ככה, אז תלחץ 1, תלחץ 2, וזה מביא אותו לכל מיני אפשרויות. יש פה מלא מה לעשות. אפשר לבנות אתרים דרך הדבר הזה, ממש לבנות אתר, לחבר אותו זה דוגמה לאתר שהם בנו, כאילו כבר עם הטמפלט הזה, דוגמה לאתר, אפשר לחבר אותו לאתר כבר קיים, אפשר לחבר אותו לדומיין, זה אתר שהם בנו, קיבלתי פה אתר עם המערכת, סופר מגניב, אפשר לעשות פה הכל, אין סוף אפשרויות. אז זאת כל המערכת, לא בדיוק כל המערכת, יש פה עוד מלא אפשרויות, הראיתי לכם את קצה המזלג, מה שאני מציע זה פשוט פתיחה של המערכת לשימוש חופשי בפיצ'רים הקיימים ב-79 שקלים לחודש, פלוס מע"מ, גישה חופשית לכל מה שבעצם לא דורש תשלום נוסף. אם תרצו תשלום נוסף, אתם יכולים או דרכי או דרך המערכת, מה שנוח לכם. אבל רוב הפונקציות פתוחות לשימוש כבר בתשלום הזה. אם רוצים לחבר את הוואטסאפ, ולצערי, כאילו לשמחתי, היום אנחנו עובדים המון עם הוואטסאפ, אז צריך, זה פשוט עולה כסף בתוך המערכת, ואני לא יכול לספוג את זה, אז המחיר עולה ל-139 שקלים פלוס מע"מ, ולחמישה הראשונים, ששני מקומות כבר נתפסו, אני מציע הקמה בחינם. זאת אומרת שאני עוזר לכם לבנות את כל המערכת שלכם. בכל מקרה, תקבלו סרטונים של איך הכל עובד. נכון להיום, שזה ה-30 לאפריל, אני עובד על זה, עוד אין לי את הסרטונים קיימים, אבל אני מקווה שכמה שיותר מהר הסרטונים האלה יקומו, ופשוט תקבלו סרטונים על איך לתפעל כל דבר, תוכלו לתפעל בעצמכם, ואז לא תצטרכו את ההקמה שלי. אבל אם תרצו את ההקמה שלי, נבין ביחד מה הצרכים, ותמחר את זה בהתאם. שוב, 3 מקומות נשארו לנו להקמה בחינם, מוזמנים לדבר איתי, יש פה כפתור, אפשר לקבוע דרכו פגישה, כמובן שהכל אוטומטי דרך המערכת, מוזמנים.